זה שייך לפרשת השבוע, פרשת גילו, גילו בשני המשיחים. זה כל הביורים של הרבה על שתי פרקים אחרונים של הרמב״ם. זה חוברת שהרבי נתן לכולם בידיים. הרבי אמר, לא, כל שבוע מדפיסים, אבל זה משהו ייחודי. בו הרבי עמד, יש פה תמונה שהרבי מחזיק בעצמו את החוברת. זה השם דבר מה אנחנו מדפיסים המון, אבל מה שהרבי רצה זה על חידוש של הביורים, זה לא פרק מהחיבי. הרבי דיבר שהדרך הישרה לצער את הסביס משיח צדקינו בפעם אמש על די שכל אחד ואחד אנוש מה שם דו יסי ובלום את התרב וחוב מיוחד בעניין לגבול המשיח זה שלומדים משיח בתורה. אז פה ביצעו ארבע שיחות על שתי הפרקים האחרונים. זה למשכתי, ישבתי שלוש שנים. תגידו לי שאלה. כן. הרבי גם היה אומר ללמוד קורבנות. כן, כן. גם. כן. זאת אומרת, כמו הבריסקרס שלומדים סבכים, מנחות. נכון, נכון. אז זה מה שעשיתי. אני מאוד מאוד שמח, תודה רבה, אישת פחכם, תעלו מעלה מעלה. אמן, אמן. יפוצו מנתכם חוצה, אמן כן יהי רצון. אמן, אמן, אמן. פה זה חוברת של מכתבים בהמון לרבנים וראשי ישיבות וגורים וכו' וכו', שעוד ידעו ללמוד את הספר. יפה מאוד. אז אם כבוד פטורתו יכול גם להצטרף. בשמחה רבה. כן, אז אני... אני נוסע הערב, אני שאני אחזור. אז אני בקשר עם ה... בעזרת השם. תגיד לי כבר במה מובן. תעלו מעלה מעלה, כל מיני בעצמכם. תודה רבה.